שלום רב, ברוכים הבאים לסרטון הדרכה קצר של מערכת מודל. הפעם אנחנו רוצים להראות איזשהו טריק, איזושהי עצה שימושית, כיצד לסמן הערה לתלמידים אשר הגישו מטלה בצורה מקוונת בתוך מערכת מודל. אני כמורה, כמרצה, נכנס למצב של צפייה בהגשות של התלמידים. אני נכנס לאחד התוצרים, איזושהי מטלה שהגיש סטודנט, תלמיד. המטלה המסוימת הוגדרה עם האפשרות לעריכה. עריכה ונתינה של הערה בתוך גוף הטקסט, בתוך המלל, בתוך התשובה של התלמיד. כן, זו התשובה שלו. וכאן היא מוצגת באפשרות עריכה. אני כמורה, כמרצה, יכול מן הסתם לתת גם ציון, אולי אפילו מדרגת הערכה, אם היא משולבת, ולסמן איזשהו קטע טקסט ולבצע טריק מסוים. אני לוחץ על הכפתור קישור ובמקום להזין איזשהו קישור לאתר אינטרנט, אני בסך הכל מזין כותרת. תלמיד יקר, לא ציינת את מקור המושג. זו הערה שאני משאיר לתלמיד, כמובן בלי כתובת אינטרנט, אישור. שימו לב מה קורה, המילה, המשפט, קטע הטקסט שסימנתי מוכחל עם קו תחתון. זה נראה כמו קישור, אבל כאשר התלמיד עובר מעליו, בלי להקליק עליו, מופיעה הערה, תלמיד יקר, לא ציינת את מקור המושג. יש להנחות את התלמידים שזוהי צורת ההערה שבה אתם מתקשרים ביניכם. כמובן, אפשר גם להוסיף סימון מיוחד או צבע מוסכם, בוא נגיד צבע רקע. כדי שהתלמידים יבינו שמדובר בהערה של מרצה לטקסט. שמירת שינויים. זו הייתה דרך, שיטה, להעיר הערות לסטודנט, לתלמיד שהגיש מטלה מגוונת בעזרת סימון של קטע מסוים והפיכתו לקישור. כאשר לא הזענו את הכתובת של אף אתר אינטרנט, אלא הזענו כותרת. מעבר מעל הקישור, בלי להקליק עליו, יציג לסטודנט את ההערה של המורה. בברכה ובהצלחה.